ברוכים הבאים, ברוכים כל הנמצאים כאן וכל המאזינים בבית, בארץ ובעולם. אני שמחה לראות את כולכם, ואני מקווה שאתם מסתדרים עם פלאי הטכנולוגיה, עם ההרצאות המוקלטות של בית אריאלה, ואם יש בעיה, עומד כאן מתן שהוא האיש להיוועץ בו בכל שאלה וסוגיה טכנית. אנחנו היום רוצים לדבר על ספר היובלים. אני הבאתי, טרחתי וסחפתי אותו, וזה ספר מאוד כבד. כך נראה ספר היובלים במהדורה החדשה. ספר היובלים הוא קטנצ'יק, אבל הוא מאוד גדול במהדורה הזו, משום שפרופסור קנה ורמן לקחה את הספר המקורי שנמצא בשפת גז, שאליה הוא תורגם מיוונית, ואל היוונית הוא תורגם מעברית. וכשהיא קיבלה על עצמה לתרגם את הספר מחדש, משפת גז, עם טקסטים אחרים, לטינים, יווניים ועבריים. כי בין מגילות מדבר יהודה מצאנו 15 קטעים של ספר היובלים בעברית. כלומר, הספר הזה הוא ספר שעבר הרבה מאוד גלגולים, וההדרה שלו היא מורכבת. כי כשאתה צריך להאדיר טקסט שיש פירורים שלו בשפה אחת ונוסחים אחרים שלו בשפה שנייה, אתה צריך לבדוק בזכוכית מגדלת כל מילה ומילה. הראשון שתרגם את ספר היובלים לשפה אירופאית היה פרופסור אוגוסט דילמן במאה ה-19. הגיעו כתבי יד של נזירים ונוסעים באפריקה במחצית המאה ה-19, כלומר הגיעו לאירופה, נוסעים תיירים, אתם יודעים, אנגלים, גרמנים, קולוניאליסטים למיניהם, טיילו ברחבי אפריקה, חיפשו את מקורות הנילוס, התעניינו בשפות זרות, הגיעו כתבי יד בגז במחצית המאה ה-19 לגרמניה ולאנגליה, ודילמן בגרמניה וצ'ארלס באנגליה, תרגמו בהיותם חוקרים פילולוגים של שפות שמיות עתיקות, וגז היא שפה שמית, אני מדגישה, אבל הספר לא התחבר בגז, הוא תורגם לגז מיוונית, והיוונית תורגם מעברית. עכשיו, זה נשמע מורכב, וזה אכן מורכב, ויש גם נוסח לטיני, ויש נוסח סורי, יש הרבה נוסחים לספרים האלה, משום שהספר הזה שייך למכלול שקוראים לו הספרים החיצוניים. מה זה ספרים חיצוניים? ספרי קודש שלא נכנסו לקנון העברי, אבל נכנסו למשל לקנון הכנסייתי. הכנסייה קראה לספרים האלה פסוידו-אפיגרפיה או אפוקריפה. אלה מילים יווניות. פסוידו-אפיגרפה זה כתיבה בשם של מי שזה לא אתה. כלומר, ספר שקוראים לו ספר חנוך, לא חנוך כתב אותו, למרות שהוא מדבר בו, הספר מיוחס לחנוך. ספר שקוראים לו צבאות השבטים, למרות שכל אחד מ-12 בני יעקב מדבר בו, לא נכתב על ידי לוי ראובן וזה, לכן זה פסוידו-אפיגרפיה. אפיגרפיה, כתיבה, פסוידו כמו פסוידונים, שם מזויף. הכנסייה עשתה שירות גדול, היא עשתה המון דברים רעים, אבל בתחום התרבותי היא עשתה שירות גדול בזה שהיא אספה כתבי יד מכל סוג, בכל מקום שהיו כתבי יד. הנזירים היו משכילים והיו ביניהם למדנים גדולים וחוקרים גדולים בכל המאות מאז שיש כנסייה נוצרית. ומצאנו כתבים עתיקים במנזרים כמו סנטה קטרינה או במנזרים במדבר ובמנזרים במקומות אחרים. נזירים היו למדנים, מעתיקים, מורים, חוקרים, והם מאוד התעניינו בכתבי קודש מהסיבה שהם ראו כל כתב עברי או ארמי כבן זמנו של ישו. הם ידעו שהתנ"ך קדם לישו, אבל כל כתב יד אחר שהם מצאו, הם ניסו לראות, אולי זה שייך לאדוננו המושיע. כלומר, האינטרס שלהם בכתבי יד היה אינטרס היסטורי, מחקרי, והם קודם כל שמרו את הכתבים, ועל זה הם ראויים לכל שבח. בכלל, הכנסייה תרמה תרומה גדולה בשימור תרבות, בהעברת תרבות, בתרגומים, בהזמנת יצירות מוזיקה ואומנות. יש לכנסייה תרומה גדולה מאוד בכל מה שכתוב, בכל מה שקשור לשימור התרבות. במסגרת הזו,
מצאנו את ספר היובלים בכתבים של הכנסייה הלטינית, בכתבים של הכנסייה הסורית, בכתבים של הכנסייה היוונית. כלומר, הנוסח של ספר היובלים היה ידוע לנו הרבה לפני המאה ה-19, הוא ידוע מהעת העתיקה. אבל במאה ה-19 מצאנו נוסח שלם בשפת גז, אמרתי, שפה שמית שהיא שפת קודש באתיופיה, שיהודים ונוצרים כאחד משתמשים בה לכתבי הקודש שלהם. ספר היובלים הראשון שהגיע לדילמן בגרמניה באמצע המאה ה-19 היה כתב יד משובש למדי, אבל במהלך המחצית השנייה של המאה ה-19 הגיעו עוד כתבי יד. אתם יודעים איך זה, אם הולך נוסע אחד לאורך מקורות הנילוס, כשהוא חוזר מישהו נוסף ירצה ללכת בעקבותיו, וכשהבינו שיש עניין גדול בכתבי יד, אז הנוסעים היו מבררים איפה יש כתבי יד שאפשר לרכוש, שאפשר להעתיק. הגיעו לאירופה הרבה כתבי יד בשפת גז. התרגום הראשון לעברית של שפת גז היה תרגום של מישהו בשם רבין, והיה תרגום של מישהו בשם הרטום, ואלה לא היו תרגומים מדויקים ולא תרגומים טובים, משום שהרטום לא תרגם מגז, הוא תרגם מיוונית, ורבין, הידיעה שלו בגז הייתה מאוד מוגבלת, והוא תרגם מגרמנית, אבל אלה שתרגמו מגז לגרמנית ומגז לאנגלית, היו מלומדים גדולים ודייקנים. בשעה שנמצאו בין מגילות מדבר יהודה, חטיבות של ספר היובלים בעברית, אפשר היה לבדוק, לשפר, לתקן, להבין את המשלב הלשוני. עכשיו שאנחנו יודעים את זה, והספר הגדול הזה שקוראים לו ספר היובלים, מבוא, תרגום ופירוש במהדורה של קנה ורמן, אבל לפניו, לפני המהדורה הזו, המהדורה המקובלת בעברית הייתה של הספרים החיצוניים של אברהם כהנא. משה גולדמן ואברהם כהנא היו תלמידי חכמים שלמדו פילולוגיה, אחד בסורבון, אחד ברוסיה. הם ידעו שפות שמיות, הם שפות כמו ארמית, צורית, גז, והיה להם מורה גדול, יוסף הלוי, שהיה מומחה בשפות, יהודי צרפתי, שהיה מומחה בשפות אפריקאיות. הם למדו אצלו, גם סלושס למד אצלו, והם התחילו לתרגם משפט אחרי משפט, בקפדנות, בזהירות, אבל לא היה להם נוסח עברי. כלומר, היות וספר היובלים מתכתב עם ספר בראשית, אז אפשר היה בהחלט לפענח הרבה מאוד מילים מההקשר הסיפורי ולדייק. אבל יש תוספות חשובות בספר היובלים שאינן בספר בראשית, וכאן המתרגם הזהיר היה צריך לפעול על פי שיקול דעתו, מתוך השוואה של כל כתבי היד. המהדורה של קנה ורמן היא המהדורה האחרונה שמביאה בחשבון את כל התרגומים הקודמים, את שפת גז, קנה למדה את שפת הגז באוניברסיטה, והיא בדקה את כל המהדורות המדעיות שנכתבו קודם לכן, באנגלית, בגרמנית, בגז, ועם התוספת של מגילות מדבר יהודה. כלומר, זו נחשבת היום המהדורה האחרונה. אבל אם יש לכם בבית את הספרים החיצוניים של כהנא, אתם בהחלט יכולים לקרוא בהנאה רבה את ספר היובלים, גם אם זה לא במהדורה המדעית האחרונה. כי הספר, גם במהדורות הפחות טובות, הוא קריא מאוד, הוא מעניין מאוד, והוא מפתיע מאוד. עכשיו, מה מוסיף ספר היובלים על ספר בראשית? נתחיל מהשאלה שצריך לשאול לגבי כל ספר, לא משנה איזה. כשאתם לוקחים ליד ספר שאתם לא מכירים, עתיק או חדש, בעברית או בשפה אחרת, יש 4 שאלות קבועות. מי כתב את הספר? מתי נכתב הספר? היכן נכתב הספר? מדוע נכתב הספר? ועבור מי? אלה 5 השאלות ביחס לכל טקסט. אני חוזרת. מי כתב את הספר? לדברי ספר היובלים, את הספר הכתיב מלאך הפנים למשה רבנו. משה רבנו כותב, מלאך הפנים, זה מלשון רואה פני המלך, מלאך הפנים מכתיב, והטקסט שהגיע אלינו זה טקסט משמיים. עכשיו, ספר היובלים יש לו עמדת מוצא מאוד מעניינת. הוא אומר, יש 2 תורות, התורה שמוכרת לכולנו, התורה והמצווה, חומש, כן? זה שמוכר לכולנו. והתורה הנוספת שמשה קיבל על ההר מפי מלאך הפנים, שקוראים לה התורה והתעודה. למה היה צריך את התורה והתעודה נוסף לתורה ולמצווה? משום שספר היובלים מתחיל בזה שאלוהים אומר
בקול דרמטי, אני יודע שאתם תחטאו, ואני יודע שאתם לא תשמרו את מצוותיי, איך אומרים, מכירים אתכם, כמו שמשה אמר, עם שחל ולא נבון, עם כפוי טובה, אנחנו יודעים מראש שאתם תחטאו, לכן אני נותן לכם את התורה והתעודה נוסף על התורה והמצווה. אני לא בא לשכפל את התורה והמצווה, זו שנכתבה על לוחות הברית בסיני, אלא אני נותן מפי מלאך הפנים שמכתיב למשה את התורה והתעודה, והייעוד של המלאך זה להכתיב למשה את כל מה שקרה ב-49 היובלים לפני שמשה קיבל על עצמו להנהיג את עם ישראל. משה לא נולד בארץ ישראל, והוא לא נולד בשפה העברית, והוא לא הכיר את ההיסטוריה של עמו. אתם זוכרים שהוא גדל בחצר מלך מצרים לפי הטקסט המקראי. והמספר של ספר היובלים אומר, המלאך מספר למשה את כל ההיסטוריה ב-49 יובלים. יובל זה 49 שנים. תכפילו 49 ב-49 ותבינו כמה יובלים יש לנו. אם תעשו 2,500 פחות 49, תדעו באיזה שנה ספר היובלים נכתב. מכל מקום, הדבר שחשוב לנו הוא שספר היובלים רואה את עצמו כתורה שנייה. עכשיו, על השאלה למה הוא נכתב, התשובה היא אולי בגלל שבאותו זמן שספר היובלים נכתב, מתחילה להתגבש תודעה שקוראים לה תורה שבעל פה. תודעה חדשה לגמרי, מעולם לא הייתה קודם תורה שבעל פה. כנגד התודעה החדשה שמתגבשת בחוגי הפרושים הפרשנים, ופרושים זה מלשון לפרוש להם על פי אדוני, כפי שאמרתי, לא לפרוש מהציבור, אלא לפרוש כמו לדרוש, לכתוב, לקרוא. היות ומתחילה להתגבש קבוצה חדשה, שאומרת שיש לה מסורת נוספת, מלבד המסורת המקודשת הכתובה, שאיש לא חולק עליה, המסורת של התורה והמצווה המקודשת על כולם. אבל השאלה היא, ומה עוד? תחשבו תמיד על התורה, על כל החומש, כעל חוטי השתי של הזיכרון היהודי. עם זו קהילה שמספרת לעצמה סיפור על ראשיתה, על תולדותיה, על ערכיה. מוסכם על כל קהילות ישראל שרבות על כל דבר אחר, שהתורה מבראשית ועד סוף ספר דברים, לעיני כל ישראל, אלה הם חוטי השתי המשותפים לכל קהילות ישראל. אבל ברגע שמגיעים לחוטי הערב, כלומר לתוספות שכל דור מוסיף על חוטי השתי, כרגיל יש ויכוחים, לא לחינם מספרים לנו שהתחלנו בקין והבל. בדרך כלל החולקים והניצים מוכנים להרוג אחד את השני. הם לא סובלנים והם לא פלורליסטים והם לא רב תרבותיים, הם נאבקים על האמת שלהם. חוגי הפרושים התגבשו אי שם, אנחנו לא יודעים בדיוק איך ומתי, אנחנו רק יודעים אגדות, התגבשו אי שם, אולי בסוף המאה השנייה לפני הספירה, אולי באמצע המאה השנייה לפני הספירה, אולי במאה הראשונה לפני הספירה, מכל מקום הם התגבשו בסוף האלף הראשון לפני הספירה. באותה תקופה בדיוק, מתגבשת קבוצה שרואה סכנה גדולה בתורה שבעל פה, בטענה של מסורת אבותינו בידינו, כלומר ששוזרים על חוטי השתי המקראי המקודש, מקודש על כולם, ששוזרים על חוטי השתי המקראי המקודש, חוטי ערב חדשים שהם תערובת של שכל אנושי, ריבונות אנושית, פרשנות אנושית, דרישה אנושית, הם מתנגדים לזה בכל תוקף. כלומר, נקרא לשתי הקבוצות, הקבוצה שמאמינה בקדושת התורה שבכתב ובקדושת המסורת הכתובה, כשהעיקרון הוא כל דבר מקודש הוא כתוב וכל דבר כתוב מקודש. לא מוותרים כאן אפילו על פסיק. אני חוזרת שוב, לקבוצה הראשונה שנקרא לה הכהנים לבית צדוק ואנשי בריתם, הטענה שלהם היא כל דבר מקודש חייב להיות כתוב, וכל דבר כתוב הוא מקודש. הגיבור הראשון שלהם הוא חנוך בן ירד, האיש שנלקח לשמיים כדי ללמוד, לקרוא ולכתוב, וחזר מהשמיים עם ספרייה של מאות ספרים, שהוא לימד והנחיל לבנו מתושלח. מכל מקום כרגע מה שענייננו הוא, שהתודעה הנאבקת של מחברי ספר היובלים וצבאות השבטים ומגילת המקדש ושירות עולת השבת
וספרים רבים אחרים, מאות ספרים נמצאו בין מגילות מדבר יהודה שכולם כתבי קודש, התודעה שלהם אומרת כל מה שכתוב מקודש וכל מה שמקודש כתוב. אין מרחב ביניים שקוראים לו תורה שבעל פה. לעומת זאת מתגבשת הגמוניה נוספת לידם, לצידם, מולם, נגדם, שאומרת בוודאי שהתורה מקודשת, אבל מלבד התורה הכתובה המקודשת שאנחנו מעתיקים ולומדים ומלמדים, יש מסורת אבותינו בידינו. יש לנו מסורת נוספת, כי התורה כשלעצמה נכתבה בלשון מברק. המצוות כתובות בקיצור נמרץ. כדי לדעת מה בדיוק צריך לעשות במצווה שכתובה בקיצור רב, אנחנו זקוקים לתורה שבעל פה, שמישהו יגיד לנו. כדי להבין את הטענה, תחשבו בבקשה על היחס בין חוק למשפט. החוקים כתובים, כל החוקים של מדינת ישראל, כתובים ברשומות, כרוכים ומאוגדים, בכרכים של חוקי מדינת ישראל, שמחולקים לפי נושאים ועניינים. אבל החוק לעולם אינו מספיק. כאשר עוברים על החוק, יש משפט. כאשר יש בעיות בהבנת החוק, או קשיים בהבנת החוק, או אי הסכמות בהבנת החוק, נכנס המשפט. המשפט זה חוטי הערב שנארגים על חוטי השתי של המשפט הכתוב. אומרים הפרושים, אנחנו מקבלים את כל מה שכתוב בתורה, אבל צריך להוסיף ביאורים, פירושים, הסברים, פתרון בעיות, כן? יש הרבה דברים שאין בתורה שהיא כתובה בלשון מצומצמת, לא לחינם קוראים לזה חרוט על הלוחות, היא חרוטה על אבן, בלשון קצרה, מינימלית, קצובה, קצרה, אבל חיי היום-יום מציבים אתגרים לאין ספור. סתם לצורך העניין, דיני ירושה. לכל משפחה מגיע רגע שעוסקים בדיני ירושה. התורה איננה מפרטת מה זיקתו של הבן הבכור לעומת זיקתם של הבנים האחרים, מה עניין רכוש הבניין של המשפחה, האם זה מתחלק בין 5 אחים, האם זה עובר לבכור. יש הרבה שאלות שהחוק המקראי הנהדר איננו נותן עליהם תשובה. הוא מצומצם, הוא דחוס, הוא מברקי. והפרושים אומרים, יש לנו מסורת אבותינו בידינו, כי אנחנו חיים עם החוק הזה ועם פירושיו הרבה מאוד שנים. הכהנים אומרים, אין לכם שום רשות להוסיף מדעתכם פרשנות. אם יש שאלות, תבואו אלינו. אנחנו, בני לוי, הכהנים והלוויים, רק לנו, אמר משה, יורו משפטיך ליעקב, תורתך לישראל. כשיש בעיה, כשיש שאלה, אנחנו לבדנו המוסמכים לענות. אומרים הפרושים, לא רק אתם, גם אנחנו. כלומר, זו עמדה עקרונית ששואלת למי יש סמכות לכתוב את החוק, לספר את החוק, לבאר את החוק, לענות על היחס שבין החוק למשפט, שבכל דור ודור, באופן בלתי נמנע, תמיד השאלות האלה עולות מחדש. דיני ירושה, דיני נישואים, דיני גיטין, נורמות תרבותיות משתנות, מצריכות תקנות חדשות, אם לא נגיד חוקים חדשים, הבהרות, השלמות, תקנות, בזה עוסקת מערכת המשפט, תוך כדי התמודדות עם היחס בין הכתוב הקודם, התקדים, ובין מה שמתבקש, כן? צריכים ליצור חוקים חדשים, תקנות חדשות, משפטים חדשים, תורות חדשות, מדרך הטבע, משום שכל מה שכתוב לא יכול לחסות את אין ספור האתגרים והניסיונות החדשים שכל דור מביא. הכהנים אמרו, אם יש לך שאלה, תבואו אלינו. אנחנו נענה על כל שאלה, על פי מי שרוח אדוני בו. מי שניתנת לו השראה כגדול הדור, או ככהן הגדול, או כקבוצת הכהנים המומחים. לא סתם אנשים מן השורה רשאים להוסיף משפטים ותקנות וחוקים בעל פה. אין דבר כזה. המאבק ביניהם היה מאבק עקרוני. עכשיו, אמרתי שיש לנו 5 שאלות. מי כתב את ספר היובלים? חוגים כהניים שקוראים להם הכהנים לבית צדוק ואנשי בריתם. מתי נכתב ספר היובלים? במאה השנייה לפני הספירה, או בשליש השני, או בשליש השלישי. כלומר, או בסביבות שנת 165 לפני הספירה, או בסביבות 135 לפני הספירה, לענייננו זה לא כל כך משנה. זה נכתב במאה השנייה לפני הספירה. אחרי טראומה גדולה שהתחוללה, ואחרי משבר גדול שאני הזכרתי אותו בפעם הקודמת, אני אחזור בקצרה, כאשר אנטיוכוס אפיפנס, המלך הסלבקי,
כבש את ירושלים והנחיל חוקים חדשים ודרישות חדשות ולוח חדש. הכהונה הוותיקה, הכהנים לבית צדוק ואנשי בריתם, הודחו מהמקדש. הם שהיו בעלי הסמכות הבלעדית בכל דבר שנוגע לקודש, לפולחן, לזיכרון, לזמן המקודש, למקום המקודש, לזיכרון המקודש, הם שהיו ראשי המדברים, הודחו מן הכהונה על שאלה שלא נוגעת בכלל לעניין דתי. אני הסברתי ואני אחזור בקיצור נמרץ. אנטיוכוס, המלך אנטיוכוס, הקיסר של הממלכה הסלבקית, דרש לגבות מיסים על פי הלוח שלו, שהיה הלוח היווני הירחי, ומלבד גביית מיסים על פי חודשים של הלוח שלו, ועל פי עקרון החישוב של הלוח שלו, הוא דרש יום הולדת, כמו שעשו מלכים אחרים של בית סלבקוס ומלכים אחרים של בית תלמי כל חודש, לא פעם בשנה. הוא דרש כל חודש. מה מקבלים ביום הולדת? מתנות. למה שנקבל מתנות פעם בשנה אם אפשר לקבל כל חודש? ואמרתי, ואני אחזור שוב, המלך לא ביקש מתנות לשם עצמו. הוא אסף כספים כדי לסלול דרכים ולבנות גשרים ולבנות אצטדיונים ולבנות אקוודוקטים ולבנות היפודורומים, כלומר דברים שהם לחלוטין בתחום התרבות, לא בתחום הדת. לא הייתה שום כפייה דתית, לא היה שום עניין דתי. העניין היה עניין אלניסטי תרבותי. כולם בכל ממלכות בית סלבקוס ובית תלמי, כולם משלמים מיסים לפי הלוח המלכותי של המלך השולט. מותר למלך אם הוא רוצה לעשות חגיגות כל חודש ולקבל מתנות. במתנות שהמלך מקבל, כספים, רכוש, נכסים, הוא משתמש בחלקן לטובת הציבור ולא לטובת הגנזך הפרטי שלו. בכל הממלכות של בית תלמי ובית סלבקוס, הציבור התייחס בעין טובה לתרומות של המלכים האלה, לשיפור הדרכים, לבניית הגשרים, לחציבת אקוודוקטים או לבניית אקוודוקטים, לבנייה של אצטדיונים והיפודורומים וכל מיני דברים שהיו בבחינת הנאה תרבותית או עזרה, או דברים לשיפור ורווחה ציבורית. במקדש בירושלים, הכהן הגדול, חוניו בן שמעון, בן יוחנן, בן שמעון, בן הכהן הגדול שחזר מגלות בבל, הכהן האחרון, חוניו בן שמעון, אמר, אני אינני יכול לאסוף מיסים ולעשות חגיגות במקדש שלי לפי הלוח שלך. אינני יכול. כל עבודת הקודש מבוססת על לוח מקודש משמיים, שמתחיל ביום השוויון של האביב. תחשבו על שעון גדול עגול. מתחיל בשעה 12 בראשון לראשון, בחודש הראשון, הוא חודש ניסן, הוא לא אמר ניסן, הכהנים לא השתמשו בשמות הבבליים, רק במספרים של החודשים. הלוח שלי כל שנה ושנה מתחיל ביום רביעי, בראשון לראשון, ביום השוויון של האביב, ואחרי 91 יום הלוח מתחיל מחדש, בראשון לרביעי, האחד בתמוז, ביום מפני הקיץ, ואחרי 91 יום הלוח מתחיל מחדש ביום רביעי, הראשון לשביעי, ביום מפני הסתיו, יום השוויון הסתווי, והלוח מתחיל שוב עוד הפעם ביום רביעי, היום הקצר בשנה, האחד לעשירי. כלומר, הלוח שאנחנו מדברים בו, יש לו 4 עונות שוות, 4 תקופות, 4 מועדים, אלה מילים נרדפות. למועד הראשון במגילות קוראים מועד קציר, זה שמתחיל באחד בניסן. למועד השני, זה שמתחיל ביום מפני הקיץ, באחד בתמוז, קוראים קיץ. למועד השלישי, שמתחיל ביום השוויון של הסתיו, שעה 6, קוראים עונת הזרע. ולמועד הרביעי, מועד דשא, שמתחיל בראשון לעשירי, אנחנו קוראים לו, הכהנים קוראים לו מועד דשא, בכל אחד מהמועדים האלה, שכל אחד מהם מתחיל ביום רביעי, ובכל אחד יש 91 ימים ו13 שבתות, בכל אחד מהמועדים האלה, או בכל אחת מהתקופות האלה, או בכל אחד מהרבעים האלה, יש תמיד 91 ימים ו13 שבתות, ולכל אחד מהם
מועד קבוע שאי אפשר לשנות. לכן, אדוני המלך, אני לא יכול לשנות שום דבר בלוח של המקדש שלי, כי כל עבודת המשמרות וכל עבודת הקורבנות וכל 7 מועדי אדוני ב7 החודשים הראשונים בניסן לתשרי אינם ניתנים לשינוי. זה לא נושא למשא ומתן. אני אאסוף מיסים ככל שתצווה עליי. אני אאסוף תרומות או מיסים או מעשרות ככל שתטיל עליי, אבל אני לא יכול לעשות יום הולדת לכבודך במקדש שלי על פי הלוח שלך. המלך, כמו שאמרתי לכם, אמר לו, אין כאן דמוקרטיה, עוף מכאן, אני ממנה תמורת כסף כהן גדול חדש, וזה מה שקרה. הוא מינה כהן שקראו לו יזון תמורת הרבה כסף, ואחרי שיזון הודח בגלל שמישהו הציע הרבה יותר כסף, למישהו הזה קראו מנלאוס, ואחרי שמנלאוס הודח כי מישהו שקראו לו אלקימוס הציע הרבה יותר כסף, התחילה מלחמת החשמונאים כדי לטהר את המקדש. הכל התחיל מהעניין של הלוח. אנטיוכוס, היו לו רעיונות משלו, מה נכון ומה לא נכון, הוא היה השלטון, הוא היה המלך, והוא חילל את המקדש על ידי הכהונה יוונית, הכהונה המתייוונת, שפעלה על פי מצוות המלך, לפי הלוח היווני, כלומר המקדש היה מחולל, עבודת הקורבנות הייתה מחוללת, משמרת הקודש הייתה מחוללת, עבר צונמי נורא על כל העולם המקראי. בתקופה הזו בדיוק, התחילו שתי המפלגות להיאבק ביניהן על מה צריך לעשות. הפרושים אמרו, נהפוך את המקדש למדרש, אין מקדש, אנחנו גם לא מכירים בחשמונאים האלה, אנחנו גם לא מכירים בכהנים המתייוונים האלה, אנחנו ודאי לא מכירים בכהנים החשמונאים האלה שהתמנו על ידי יורשי אנטיוכוס, יונתן החשמונאי התמנה לכהן ולשליט על ידי המלך אלכסנדר בלס שתפס את מקומו של אנטיוכוס אביו שהלך לעולמו ב-164, אבל הוא לא היה יורש חוקי. היורש החוקי השני, היו שניים שטענו לכתר, אף אחד מהם לא יורש חוקי. יונתן בן מתתיהו עזר לטוען הראשון, אלכסנדר בלס, וכשהוא ניצח בקרב, כאות תודה, הוא מינה אותו לשליט יהודה ולכהן גדול. הוא לא היה שייך לכהונה הגדולה, והוא בוודאי לא היה שייך לשלטון המלכותי ששמור על פי המקרא רק לשבט יהודה. 10 שנים לאחר מכן הוא נרצח, ואחיו יונתן, אחיו של יונתן, שקראו לו שמעון, עזר למנצח השני, שקראו לו דימיטריוס הראשון. דימיטריוס ואלכסנדר רבו על השאלה, מי היורש הלגיטימי של אנטיוכוס הרביעי, אפיפנס. בסיבוב הראשון אמרתי, ניצח אלכסנדר בלס ומינה את יונתן לכהן גדול, מטעם המלך הסלבקי, ובסיבוב השני ניצח דימיטריוס ומינה את אחיו של יונתן, שמעון לכהן גדול. בתקופה הזו, הפרושים והכהנים לבית צדוק ראו בחשמונאים מלכים לא לגיטימיים וכהנים לא לגיטימיים, והתגובה שלהם הייתה שונה. הפרושים אמרו, אנחנו לא חייבים לכם שום דבר, אתם לא כהונה לגיטימית. נכון שאתם הכוח, נכון שיש לכם תמיכה פוליטית, אבל אנחנו לא מסכימים למרותכם. אנחנו עכשיו נהפוך את המקדש למדרש. אנחנו לא רוצים את המקדש שהוא מחולל מלכתחילה בלב העניינים, אנחנו רוצים ליצור מחשבה דתית חדשה. זה היה מצד אחד, הפרושים בעל פה. המחשבה שלנו היא בעל פה. אנחנו לא כותבים תורה חדשה, אנחנו לא כותבים פירושים חדשים, אנחנו לא כותבים שום דבר. הפורטה שלנו, הכוח שלנו, הוא בהוראה בעל פה. אנחנו הפרושים המפרשים, אנחנו המבארים, אנחנו הדורשים את הפסוקים, אנחנו עורכים מחדש את הדיונים שעולים מן המצוות בקבוצות של הלכות ותקנות בעל פה, בעל פה, בעל פה, בעל פה. ולמה בעל פה תשאלו? כי כשבעל פה מוכרחים לבוא אל המורים. בכתב לא צריך את המורים. מי שיודע לכתוב יכול לקרוא בעצמו את ספר שמות ואת ספר בראשית ואת ספר ויקרא. אבל מי שרוצה לשמוע מהי התורה החדשה של הפרושים, חייב לבוא לבית המדרש, כי היא איננה כתובה. כלומר, הייתה להם סיבה הגיונית לגמרי, למה לא לכתוב, למה לכבד את הבעל פה, למה לכבד את הרעיון של הלכה מלשון הליכה.
להתגמש, לדרוש, לפרש, לברר, את כל זה הם עשו יפה מאוד, אבל בלי לכתוב. כנגדם אמרו הכהנים, בית חשמונאי פסול לגמרי, כמו שהכהנים המתייוונים פסולים לגמרי. אנחנו נכתוב עולם חדש. אנחנו מצידנו נכתוב את העולם הראוי, כפי שראוי שיהיה. אנחנו לא חייבים שום דבר לבית חשמונאי, ואנחנו בטח לא חייבים שום דבר לכהנים המתייוונים מ-175 לפני הספירה עד 152 לפני הספירה. לא חייבים להם שום דבר. אנחנו ממשיכים בדרכנו, אנחנו מודחים מהמקדש, המקדש מחולל, אבל אנחנו כמאז ומתמיד כותבים, אנחנו רשאים לכתוב מחדש, כי הספרים האלה הם הספרים שלנו, אלה הספרים שלנו, ואנחנו רשאים לשכתב אותם ולהוסיף עליהם, ולדמיין דברים נוספים על יסוד חוטי השתי המקראיים, שאנחנו מופקדים עליהם, רק לבני לוי, אמר משה בן עמרם בן קהת בן לוי, רק לבני לוי, יורו משפטיך ליעקב, תורתך לישראל. רק להם הוא אמר, את בריתך ינצורו. הם תמיד היו עסוקים בהוראה, בכתיבה, בהעתקה, על פי מיטב הבנתם של מהו קדוש, מהי רוח הקודש, למי מותר לכתוב, למי מותר להוסיף. הם מבחינתם לא עשו שום דבר חדש, הם המשיכו לעשות את מה שהם תמיד עושים, אלא מה? הם עכשיו הוסיפו את הדבר שהם קראו לו, התורה והתעודה. מותר לי לכתוב מחדש את מה שאני מרגיש שיש בו צורך כתוב, ואני אכתוב את מה שראוי שיהיה, ולא את מה שיש. אז אני אכתוב טקסט נפלא כמו מגילת המקדש, שמתאר את המקדש כפי שראוי לו להתנהל. בכלל לא מעניין אותי המקדש בירושלים, הוא פסול, הוא חוטא, הוא טמא. אני אכתוב, כאילו אני ארכיטקט, את מגילת המקדש, אני בונה מקדש חדש לגמרי, במקום חדש, מהר הבית ועד נגיד הר הזיתים, או עד הרכס ההררי הקרוב לכיוון צפון. אין לי שום מגבלות, המקדש שלי הוא מקדש דמיוני. כאשר המקדש ירד משמיים, כשאלוהים ירצה, הוא כזה יהיה וכזה ייראה. מקדש נכון, מקדש טהור, מקדש קדוש וכן הלאה. אני רשאי, אומר מחבר מגילת המקדש, לכתוב את כל סדרי המקדש. אני רשאי לכתוב מגילות משמרות, משמרות כהנים. אני רשאי לכתוב מחדש את סיפור 12 השבטים, ואני רשאי לכתוב מחדש את ספר בראשית ואת הפרקים הראשונים של ספר שמות עד מעמד סיני, כי זה שלי. ואני אחלק את זה לתורה ולמצווה, זה התורה ששותפה לכל ישראל, ולתורה ולתעודה, שאלה התוספות שאני מוסיף בהשראה של מלאך משמיים. אני לא כותב מראשי, ככה אומרים הכהנים. אני כותב בהשראה אלוהית. מה שאני כותב זה כתבי קודש, בדיוק כמו כתבי הקודש שניתנו מסיני. אוקיי, עד כאן אנחנו מבינים את השאלה, למה זה נכתב? איפה זה נכתב? נכתב בארץ ישראל, בירושלים. למה זה נכתב? כדי להציע עולם אידיאלי ראוי, מתוך ידיעה שהעולם המצוי בזמנה ובמקומם הוא מחולל וטמא ופסול מכל הכיוונים. ומה השאלה החמישית? אמרנו, מקום, מי חיבר את הספר? חוגי הכהנים ואנשי בריתם. איפה נכתב הספר? בירושלים ובסביבה. למה נכתב הספר? כדי להיאבק נגד חוגים שחשבו שמותר תורה שבעל פה, בעוד שהם מאמינים רק בתורה שבכתב. מה עוד? מתי? אמרתי, בין 165 ל-135 לפני הספירה, ועבור מי? עבור כל מי שמקבל את הסדר הכהני המקראי כפשוטו, בנוסח הכהנים לבית צדוק ואנשי בריתם. אנחנו רשאים לקרוא להם המפלגה השמרנית היצירתית. זו שהמלאכים הם מקור תוקפה, אלוהים הוא זה שהם שומרים את בריתו, הספרים המקודשים, כל כתבי הקודש וכל אלה שהם מוסיפים עליהם, הם מרחב עניינם, והקהל שהם מכוונים אליו, זה כל מי שמקבל את הסמכות השמרנית של התורה, של הכהנים, של הלוויים, של הסדר המקראי. ומי שלא, אז אלה הם
הפסולים. אלה הם בני חושך, אלה הם בני חטא, אלה הם בני בליעל, יש להם המון שמות נרדפים לכל אלה שהם מתנגדים להם. אין פה טיפה אחת של שלום ושלווה. יש כאן מאבק חריף על סמכות, על מסורת, על קדושה, על מקום מקודש, על זמן מקודש, על זיכרון מקודש ועל פולחן מקודש. עכשיו כשאנחנו מבינים את זה, אנחנו נתחיל לקרוא איך הם נלחמים על הסיפור שלהם. מה הם מוסיפים? אמרתי שהמשפט הראשון בפרק ב' בספר היובלים שקראנו בפעם הקודמת הוא שמלאך הפנים הוא זה שמדבר אל משה על הר סיני יום אחרי מעמד סיני. מעמד סיני היה ביום ראשון ב-15 לחודש השלישי. המלאך מדבר למשה ב-16 לחודש השלישי, והוא מדבר אליו במשך 40 יום ומכתיב לו את כל מה שיש בספר היובלים. זה מה שמשה עשה ב-40 יום וב-40 לילה, כי את כל התורה המקורית הוא כבר קיבל כתובה מן השמיים, אוקיי? אז עכשיו אנחנו קוראים בתורה ובתעודה שהמלאך מכתיב למשה. אבל לפני שנקרא בספר היובלים, אני רוצה לקרוא במהירות רבה, להזכיר לכם למה אנחנו משווים. אני קוראת עכשיו, אתם רואים בבהירות על המסך? אני קוראת עכשיו בראשית פרק ה', הפרק הידוע זה ספר תולדות אדם, שלמרבה הצער בדרך כלל כולם מדלגים עליו. זה פרק כל כך מעניין. זה פרק שמסביר לנו את ההיגיון של ההיסטוריוגרפיה המקראית. בכלל תדעו, אין אף פסוק אחד בתורה שאין לו כוונת מכוון, והוא חותר להגיע מנקודה מסוימת לנקודה אחרת. אוקיי, אני קוראת את זה במהירות מתוך הנחה שהטקסט מוכר לכם. זה ספר תולדות אדם, ביום ברוא אלוהים אדם, בדמות אלוהים עשה אותו. תראו איזו התחלה יפה. המילה תולדות היא היסטוריה, פשוט תולדות זה היסטורי. מה ההבדל בין תולדות להיסטוריה? היסטוריה זה סיפור וחקירה ביוונית, תולדות זה מי הוליד את מי. ההיסטוריה שלנו מבוססת על השאלה הפשוטה, מי הוליד את מי? לא מה עשיתם, לא איפה הייתם, מתחילים בטענה. א' הוליד את ב', ב' הוליד את ג', ג' את ד', ולכל אחד יש חלק בסיפור. זה ספר תולדות אדם, ביום ברוא אלוהים אדם, בדמות אלוהים עשה אותו. זכר ונקבה בראם, שימו לב, ויברך אותם ויקרא את שמם אדם ביום היבראם. ויחי אדם 30 ומעט שנה, ויולד בדמותו כצלמו, ויקרא את שמו שת. מדלגים על סיפור קין והבל, אתם זוכרים מהפרקים הקודמים, והמספרים כרגע לא מעניינים אותנו, רק השמות. ויחי אדם 30 ומעט שנה, ויולד בדמותו כצלמו, ויקרא את שמו שת. ויהיו ימי אדם אחרי הולידו את שת 800 שנה, ויולד בנים ובנות. כלומר, אדם זכה לחיות 800 שנה. ויהיו כל ימי אדם אשר חי 900 שנה ו30, כלומר, עד הגיל שהוא הוליד ילד, והשנים שאחרי שהוא הוליד. ויהיו כל ימי אדם אשר חי 900 שנה ו30 שנה וימות. ויחי שת 5 שנים ומעט שנה ויולד את אנוש. כמו שאתם רואים, הם לא מולידים בעשור השלישי או הרביעי לחיים, אלא כשהם מגיעים לגיל הנכבד של... וזה לא במקרה או בחינם שהם חיים באריכות ימים, אני אחר כך אסביר למה אריכות הימים הזו. אבל כאן אנחנו כמובן בתחום המיתוס, כי אנשים... בני חלוף בדרך כלל לא חיים 900 שנה. אבל למה הם צריכים את זה? יש סיבה. אין אף משפט שאין לו סיבה ותכלית. ויהיו ימי אדם אחרי הולידו את שת 800 שנה, ויולד בנים ובנות. ויהיו כל ימי אדם אשר חי 900 שנה ו30 שנה וימות. ויחי שת 5 שנים ומעט שנה, ויולד את אנוש. ויחי, אני לא רואה טוב, ויחי שת 5, לא, זה קראתי, ויחי שת 5 שנים ומעט שנה ויולד את אנוש. ויחי שת אחרי הולידו את אנוש 7 שנים ו800 שנה ויולד בנים ובנות. ויהיו כל ימי שת 12 שנה ו900 שנה וימות. ויחי אנוש 90 שנה ויולד את קינן, ויחי אנוש אחרי הולידו את קינן 15 שנה ו800 שנה ויולד בנים ובנות.
ויהיו כל ימי אנוש 5 שנים ו900 שנה וימות. ויחי קינן 70 שנה ויולד את מעללאל. ויחי קינן אחרי הולידו את מעללאל 40 שנה וכן הלאה, אני מדלגת. ויהיו כל ימי קינן 10 שנים ו900 שנה וימות. ויחי מעללאל 5 שנים ו60 שנה ויולד את ירד. אני עוצרת רגע. מי חסר כאן? אתם שמים לב? לא, אני לא גמרתי. אין אף אימא. בנים הולידו בנים, גברים הולידו גברים. למה? למה? איפה האימהות? למה? למה? לא, זה לא כי הן לא חשובות, כי הן מאוד מאוד בעייתיות. על השאלה מי הוליד את מי, נאבקו מאבק גדול. מי היה חוץ מאדם וחווה? היו להם 2 בנים, קין והבל, אחד רצח, אחד נרצח. עם מי אפשר להקים משפחה? יש כאן שאלה קשה, אוקיי? אני חוזרת לזה. ויהיו כל ימי קינן 10, לא, דילגתי, הן קופצות השקופיות. ויחי קינן אחרי הולידו את מעללאל 40 שנה ו800 שנה ויולד בנים ובנות. ויהיו כל ימי קינן 10 שנים ו900 שנה וימות. ויחי מעללאל 5 שנים ו60 שנה ויולד את ירד. שימו לב, ירד זה אבא של חנוך וחנוך הוא הכי חשוב. ויחי מעללאל אחרי הולידו את ירד 30 שנה ו800 שנה ויולד בנים ובנות. ויהיו כל ימי מעללאל 5 ו90 שנה ו800 שנה וימות, ויחי ירד 2 ו60 שנה ו100 שנה ויולד את חנוך, ויחי ירד אחרי הולידו את חנוך 800 שנה ויולד בנים ובנות. ויהיו כל ימי ירד 2 ו60 שנה ו900 שנה וימות. רגע. עכשיו אנחנו מגיעים לחנוך. חנוך הוא גיבור הסדר הכהני. כאן יש רק משפט אחד 4 משפטים מרומזים. על כל האחרים, כפי ששמתם לב, נאמר רק מי הוליד אותם, את מי הם הולידו, בני כמה הם היו בזמן שהם הולידו וכמה שנים הם חיו. שום אינפורמציה נוספת. רשימה סטריאוטיפית. פתאום, מפסוק כ"א, ויחי חנוך 5 ו60 שנה ויולד את מתושלח. חנוך היה הרבה יותר צעיר מהאחרים כשהוא הוליד את מתושלח. עכשיו המשפט שברא ספרייה שלמה. ויתהלך חנוך את האלוהים אחרי הולידו את מתושלח 300 שנה ויולד בנים ובנות. ויהי כל ימי חנוך 5 ו60 שנה ו300 שנה. 365 ימים זה מספר משמעותי מאוד, זה מספר ימי השנה. אבל הנה הפסוק כ"ד שיצר סדר עולמי חדש. ויתהלך חנוך את האלוהים ואיננו כי לקח אותו אלוהים. למה הוא לקח אותו? למה על כל האחרים רק נאמר ויולד וימות ויולד וימות? למה על חנוך היחיד מכל 10 הדורות שבין אדם עד נוח, א' יש לו 4 פסוקים, וב' הפסוק המכריע, פסוק כ"ד, ויתהלך חנוך את האלוהים ואיננו כי לקח אותו אלוהים. שימו לב, פעמיים אלוהים נזכר כאן. האם אלוהים אחד מהם זה אלוהים הבורא? האם אלוהים אחד זה המלאכים? המילה אלוהים ומלאכים זה מילים נרדפות במקרא. מכל מקום, חנוך שלא כשאר בני האדם נקשר באלוהים. אף אחד אחר מלבדו לא נקשר כאן באלוהים. ויחי מתושלח 7 ו80 שנה ו100 שנה ויולד את למך. ויחי מתושלח אחרי הולידו את למך 2 ו80 שנה ו700 שנה ויולד בנים ובנות. ויהיו כל ימי מתושלח 9 ו60 שנה ו900 שנה. הוא חי כמעט 1000 שנה. לקח לו הרבה זמן ללמוד את מה שאביו הביא מהשמיים, ספרייה שלמה. לא היו לו מלאכים שילמדו אותו בקיצור, כן? ויהיו כל ימי מתושלח 9 ו60 שנה ו900 שנה וימות. ויחי למך, למך זה אבא של נוח, 2 ו80, ויחי למך אחרי הולידו את, רק שנייה, כן, תודה. ויחי למך 2 ו80 שנה ו100 שנה ויולד בן, ויקרא את שמו נוח. שימו לב, הוא לא הוליד בנים ובנות כאן, הוא הוליד בן.
ויקרא את שמו נוח, לאמור, זה ינחמנו ממעשינו. לאחרים אין אטימולוגיה של השם שלהם. הוא ידע שמשהו הולך לקרות. ויקרא את שמו נוח, לאמור, זה ינחמנו ממעשינו ומצבון ידינו, מן האדמה אשר אררה אדוני. ויחיל למך אחרי הולידו את נוח 590 שנה ו500 שנה, ויולד בנים ובנות. ויהי כל ימי למך 770 שנה ו700 שנה, וימות. ויהי נוח בן 500 שנה, ויולד נוח את שם, את חם ואת יפת. עכשיו, מכאן מתחילה האנושות. כל אלה עד כאן, כולם, מה יקרה להם? כולם ייעלמו בדור המבול. היחידים, כל המשפחות האלה, כל השמות האלה, מאדם ועד נוח, כולם יחטאו וכולם יענשו, ואנחנו נגיע לסיפור החטא הזה, לא כרגע, יישארו אך ורק בני נוח. לנוח היו 3 בנים, שם, חם ויפת. שם זה כל בני אסיה, דוברי השפות השמיות. חם זה כל עמי אפריקה. למצרים קוראים בתהילים ארץ חם. כל עמי אפריקה, דוברים כל שפות אפריקה, הם בני חם, ויפת זה כל עמי אירופה. אלה היו 3 היבשות היחידות שנודעו בעולם העתיק. לא ידעו לא על אמריקה ולא על אוסטרליה, אלה היו 3 היבשות. כבר בפרק הזה בספר בראשית מכירים בעובדה שיש 3 יבשות בעולם, ויש 3 סוגים שונים של אנשים שחיים ביבשות השונות האלה, בני שם, בני חם ובני יפת, כולם בנים לנוח. עכשיו, עד כאן... סליחה? לאיזה תקופה בחשבון שלהם, של ספר היובלים, או של ספר בראשית? פחות או יותר נגיד 1300 שנה, בערך מהבריאה, פחות או יותר. אבל אנחנו כרגע עוברים, אנחנו עכשיו עוברים לספר היובלים. אנחנו מתחילים, כדי להגיע לפרק הזה, אנחנו מתחילים כמה פסוקים קודם, כלומר אנחנו רוצים עכשיו לקרוא את הנוסח של ספר היובלים של מה שהרגע קראנו בבראשית. ראיתם את המבנה, רק אבות הולידו בנים, על כולם יש רק מסגרת אחת סטריאוטיפית, יש 2 שנזכרו באופן מיוחד, שנאמר עליהם משהו שקשור לשמם, חנוך שהתהלך עם האלוהים ונלקח אל האלוהים, ונוח שנאמר עליו שזה ינחמנו מעצבנו ועווננו וצערנו. עכשיו אנחנו כאילו נוסעים בזמן לספר היובלים, שמספר את אותו סיפור, רק אנחנו מתחילים כמה פסוקים קודם כדי להבין את ההקשר. אדם גורש מגן עדן. ויעש, אני מתחילה למעלה במספר 26, רואים ברור על השקופי? יופי. ויעש להם כותנות אור וילבישם וישלחם מגן עדן. וביום הזה, כלומר אלוהים מגרש את האדם מגן עדן, ילביש אותם. וביום הזה, בצאתו מגן עדן, האדם הקטיר לריח ניחוח קטורת, לבונה וחלבנה ונטף ושחלת בבוקר בהופע השמש. הדבר הראשון שעושה האדם כשהוא מגורש מגן עדן, הוא לא מחפש מקום לגור, הוא לא מחפש במה לעבוד, הוא לא מחפש איפה הוא נמצא. תראו, הוא היה בגן עדן, הוא לא למד לעבוד אף פעם. האוכל היה חופשי, כן? כל מה שאדם צריך היה בחינם וביד רחבה. עכשיו הוא מגורש, כאילו מגורש מהרחם, מגן עדן, וצריך לעמוד על רגליו. מה הדבר הראשון שהוא עושה? הוא מקטיר קטורת עם צמחים שהוא לקח מגן עדן. מה הדבר הראשון שכל כהן עושה בבוקר? הוא מקטיר קטורת כאשר מעלים את עולת התמיד על המזבח. כלומר, הם מציגים את האדם הראשון ככהן במקדש. עוד פעם אני קוראת, ויעש להם כותנות עור וילבישם וישלחם מגן עדן.
וביום הזה, בצאתו מגן עדן, הקטיר לריח ניחוח קטורת, לבונה וחלבנה, ונטף ושכלת בבוקר, בהופע השמש, בחסותו את ערוותו. וביום ההוא, קילה לדבר פי כל החיה והבהמה והעוף, ואשר ילך ואשר ירמוס, כי דיברו כולם זה עם זה, שפה אחת ולשון אחד. זו למשל תוספת שאין בספר בראשית. שני המשפטים האלה, זה שהאדם הראשון מקטיר קטורת, וזה שעד עכשיו כל החיות דיברו, שפה אחת ודברים אחדים, גם בני האדם, השניים שהיו שם, אדם וחווה, גם הם ידעו לדבר, אבל לא ידענו שהחיות דיברו. אנחנו יודעים שהנחש דיבר, אבל לא ידענו שכל שאר החיות דיברו. כלומר, למסורת של ספר היובלים, הוא כאילו תומן זרעים קטנים שאחר כך יצמחו בהמשך הסיפור. נכון? זה יפה שכל החיות דיברו. נכון, אבל לא של החיות, של בני האדם. לא הבנתי? במקור של בראשית כתוב שהוא גירש אותם. כן. וכאן כתוב וישלחם, שזה יותר מוקדם. כן, את צודקת, נכון? אמת. כן, יש עוד כל מיני הבדלים, אבל... כלומר, בכל אופן, הם יצאו מגן עדן, בין שילחו, בין גרשו, הם יצאו מגן עדן. וביום הזה, בצאתו מגן עדן, הקטיר לריח ניחוח קטורת, לבונה וחלבנה, ונטף ושכלת בבוקר, בהופע השמש, בחסותו את ערוותו. וביום ההוא, קילה לדבר פי כל החיה והבהמה והעוף, ואשר ילך ואשר ירמוס, כי דיברו כולם זה עם זה, שפה אחת ולשון אחד. וישלח מגן עדן את כל הבשר אשר היה בגן עדן, ויפץ את כל הבשר, בשר זה כמו בעלי חיים, כן? ויפץ את כל הבשר לפי מינו ולפי חוקו, אל המקום אשר נברא להם. קודם כולם היו בגן עדן בשמחה רבה, עכשיו כל אחד הולך למקומו. ולאדם לבדו נתן לחסות את ערוותו מכל החיה והבהמה. על כן ציווה על הלוחות, על כל אשר ידעו את משפט החוק, לחסות ערוותם ולא יגלו כהיגלות הגויים. כל זה כמובן לא מצוי בבראשית, זה תוספת שהכהנים מוסיפים כנגד מה שקורה בזמנם ובמקומם. בעולם ההלניסטי, כפי שוודאי הזדמן לכם לראות במקומות שונים על הקדים או בציורים, היו הולכים לגימנסיון, גימנוס זה עירום. גימנסיה זה מקום שמתאמנים בו בעירום. כלומר, הגימנסיון בהתחלה לא היה הגימנסיה העברית, אלא היה גימנסיון, מקום שמתאמנים בו בעירום, בזריקת כידון איך קוראים לעיגול הזה? בדיסקוס, כן. בזריקת דיסקוס, בריצה, בהתעמלות. היו מכשירים את הגוף להיות חזק ואמיץ ולוחם, וכל אלה שהצטיינו בזה היו זוכים לכבוד רב. בבקשה. בכל רם קשה לי לשמוע. כי גן עדן נסגר לכולם מלבד למלאכים, לאלוהים ולחנוך בן ירד שיגיע אליו. גן עדן נסגר. גן עדן נברא לפני הזמן. ברגע שהאדם מגורש, כל מה שכפוף לזמן יוצא החוצה. בעלי חיים לא חיים לנצח. בני אדם לא חיים לנצח. היה צריך להוציא אותם לפי ההיגיון שמבדיל בין הנצחי, מקום שהמוות לא חל בו, ובין כל החולף והפורה שכפוף לדיני החיים והמוות. תודה ששאלת ויכולתי להסביר את הנקודה הזאת. בטובך, בכל רם. יש כאן מעברר או משהו שאני לא שומעת. יש כאן עוד משהו שמשך את תשומת ליבי. ביום הוא קילה לדבר פי כל החיה והבהמה, כן. והעוף, ואשר ילך, ואשר ירמוס, דיברו כולם, זה עם זה, שפה אחת ולשון. כן, אמרתי. בכלל זה האדם. כן, אבל שוב, גם לא רק האדם הולך, גם יש בעלי חיים אחרים שהולכים. נגיד, היען הולך על שתי רגליים, נכון? אבל... האדם
כן, כן, כן. הייתה שפה אחת בגן עדן. אוקיי, תודה, עוד פעם תודה על השאלה, צריך לדייק. הייתה שפה אחת לכולם, לאל, למלאכים, לאדם ולכל החיות. כולם הבינו זה את זה, כולם דיברו זה עם זה, אבל ברגע שהאדם חטא וגורש מגן עדן או שולח מגן עדן, הוא איבד את היכולת לשמוע ולהבין את כל בעלי החיים, ובעלי החיים איבדו את היכולת לדבר, לשמוע ולענות. ובראשית החודש הרביעי הוא חודש תמוז, ובראשית החודש הרביעי, תחשבו על האחד בתמוז. ובראשית החודש הרביעי יצאו אדם ואשתו מגן עדן, ויגורו באדמת מולדתם בארץ בריאתם. ויקרא אדם את שם אשתו חווה. זה מעניין, כן? האדם נותן שם לאשתו. מישהו צריך לקרוא לך בשם. ויקרא אדם שם אשתו חווה, ולא היו להם ילדים עד הישלם היובל הראשון, ואחר ידעה. כלומר, הנקודה הזו נורא חשובה, והיא נושא לוויכוח אינסופי. חז"ל, שרצו לקלקל את המיתוס הכהני בכל דרך, אמרו שאדם וחווה נבראו, גדלו, הזדווגו, הולידו, ילדו בגן עדן. במיתוס הכהני זה חטא וזה עבירה, כי לא היה ארוס, לא היה מין בגן עדן. הם כולם הסתובבו ערומים כמו בעלי חיים, הם לא ידעו, לא על פריון ולא על מוות. הפריון ניתן לאדם רק מהרגע שהוא הופך לבן מוות. מי שאיננו בן מוות לא צריך לפרוט ולרבות. המלאכים למשל, אין להם צורך בילדים כי הם נצחיים. אלוהים למשל אין לו צורך בילדים כי הוא נצחי. מי שנצחי איננו כפוף לחוק הכיליון והפריון. לפי המקור הזה, אז אדם וחווה לא נולדו בגן עדן, אלא במקום אחר. לא, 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 הם נבראו. לא, לא, סליחה, את צודקת. יש מקום שמשם אלוהים, תזכרי שהם נכנסו לגן עדן, הם לא נבראו בגן עדן. כן, הם לא נבראו בגן עדן, הם הושמו בגן עדן. בהחלט, וזה חשוב, וזה נורא חשוב העניין הזה. נגיע לזה בשיעור אחר, משום שההבדל בין בריאת אדם לחווה קשור לענייני ימי הטהרה שהם יכולים על פיהם להיכנס לגן עדן. כל חוקי הטהרה בויקרא נמצאים בפרק הראשון על בריאת אדם וחווה, כן? אבל זה כרגע לא ענייננו, לא בזה אנחנו עוסקים. הם כבר נבראו, הם כבר נכנסו לגן עדן, הם גורשו מגן עדן. אנחנו רוצים לראות איך ממשיכים את משפחת האדם. ולא היו להם ילדים. כלומר, בכנסיות הנוצריות נאבקו על זה בלי סוף. כן היו יחסי מין בגן עדן, לא היו יחסי מין בגן עדן. במיתוס הכהני, גן עדן זה מקום שלא הייתה בו מיניות, לא היו בו יחסי מין, לא היו בו הולדה, כולם היו תמימים לחלוטין כתינוקות. אבל ברגע שהיה סיפור של הנחש והתפוח, נגלו עיניהם וראו כי ערומים הם, קודם הם לא ידעו שהם ערומים. לכן אלוהים הלביש אותם בכותנות אור והוציא אותם מגן עדן. ולא היו להם ילדים עד הישלם היובל הראשון ואחר ידעה. כלומר, אדם ידע את חווה אחרי שחלפו 49 שנים. ויעבוד את האדמה כאשר למד בגן עדן. בגן עדן לימדו אותו איך עובדים את האדמה. אבל גם אם הוא לא היה עובד, הוא יכול היה לאכול, היה שפע של אוכל. כלומר, למה מה? לא חשוב. כרגע לא משנה למה הוא היה צריך, כדי שהוא לא יתבטל, כדי שלא יהיה לו משעמם, שהוא יעשה משהו. אוקיי, רק שנייה אחת, אז אני צריכה להעביר דף. שנייה, כן. פרו ורבו אחרי שיצאתם מגן עדן. אחרי, לא בגן עדן. פרו ורבו זה חל על כולם אחרי גן עדן. כן? אז מה? בכל רם אני לא שומעת.
כי צריך ללמוד להתאפק, בדיוק כמו שאתה צריך ללמוד להתאפק בימים שאסורים לפי חוקי הנידה והטהרה, כי אלוהים קובע כל מה שקשור להולדה ופריון, לא האדם. אלוהים קובע את כל הפרו ורבו, לכן הסיפורים של אברהם העקר ויצחק העקר ורחל העקרה, כלומר ספר בראשית עסוק בלהמחיש שעל הפריון והכיליון ממונה אלוהים לבדו, כן? זה הרעיון. אחר כך מה בני אדם עושים עם זה, זה סיפור אחר, אבל זה ההתחלה. אוקיי, אנחנו עכשיו מתחילים את הסיפור בפרק שקראנו קודם, וזה ספר תולדות אדם בנוסח ספר היובלים. ובשבוע השלישי ליובל השני ילדה את קין, חווה ילדה את קין, וברביעי ילדה את הבל, ובחמישי ילדה את אבון ביתו. הנה ההפתעה. שימו לב איך קוראים לילדה הראשונה? אבון, אבון. כלומר, אני אומרת, מחלקים זרעים שתכף יצמחו ותכף יהפכו למשהו טורף. כן? בתורה כתוב שילדה רק את קין והבל. כאן כתוב שהיא ילדה את אבון ביתו. עכשיו, יש שתי צורות שמתרגמים את המילה האתיופית, אני לצערי אינני יודעת גז, ואני לא יודעת אם יש אצלם הבחנה בין א' לעין, אבל בעברית יש ספרים שתרגמו אבן ביתו, אבן, אתם יודעים, אבן זה מילה נרדפת לרוע ורשע. ילדה את אבן ביתו, א' ו' סגול נון, ויש ספרים, ככה תרגמה עכשיו קנה ורמן, לפי הבקיעה בשפות האתיופיות, היא תרגמה אבון ביתו, שזה עוד יותר גרוע מאבן, כי אבן זה רוע באופן כללי, אבון זה משהו שאתה עושה, כן? כנראה שמכל מקום הילדה נולדה עם השם הנורא אבון. תארו לכם, זה כמו לקרוא לילד נזק שכמוך, כן? באמת, משהו נורא, זה שם נורא לקרוא. אבל ההיסטוריה של הנשים מתחילה רע מאוד. חווה חוטאת ומחטיאה את אדם, הילדה הראשונה רק נולדה, קוראים לה אבון ופשע, אוקיי? רע מאוד להתחיל ככה את ההיסטוריה של נשים. מה? מה זה? לא, הבל זה העד שיוצא מהפה, הבל אין לו שום דבר. לא, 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 חלילה. הבל זה, את יודעת, כשאת נושמת ועושה כזה, אז זה הבל. לא, זה כמו רוח, זה הבל שקול לרוח, זה לא הבל הבלים, זה הבל רוח, זה ספיריט, כן? מכל מקום, אנחנו כרגע... האם אפשר לשאול לגבי ילדה את אבון ביתו של מי? של אדם. בהמשך לשם הבל, אנחנו לא יודעים מי ניסה על מי היה עם מי... בואי נגיד ככה, נשאיר את זה בטעון עיון לפי שעה, כן? כי כאן מודגש ביתו ושם לא היה מודגש בנו. יש כאן בהחלט מקום לשאלה, וזה ילך ויהיה יותר גרוע ויותר גרוע. כלומר, כשאני למדתי את הפסוקים האלה לפני הרבה מאוד שנים, החלטתי לכתוב ספר על היסטוריה של נשים. לספר קוראים סבתא לא ידעה קרוא וכתוב. המשפט הזה של הילדה קראו אבון או אבן, היה אחד מהטריגרים שבגללם כתבתי את הספר סבתא לא ידעה קרוא וכתוב, על ההיסטוריה הלא ידועה של נשים. הם התחילו רע מאוד, לא רק אצלנו. גם פנדורה מתחילה במיתוס היווני, ונאנסת אחרת במיתוס הרומאי. נשים, ההיסטוריה של נשים תמיד מתחילה רע מאוד. אוקיי. מכל מקום אנחנו עכשיו, בשבוע השלישי ליובל השני ילדה את קין, וברביעי ילדה את הבל, ובחמישי ילדה את אבון ביתו. ובאחד ליובל השלישי הרג קין את הבל, כי קיבלנו מידו את קורבנו, עכשיו הדובר הוא המלאכים, המלאך, קיבלנו אנחנו המלאכים, כי קיבלנו מידו את קורבנו, ומיד קין לא קיבלנו. וימיתו בשדה, ויזעק דמו מן האדמה אל השמיים, בזעקו כי הוא מת. ויוכח וישפוט אלוהים את קין על הבל, כי המיתו, וארכה נתן לו על פני האדמה, מפני דם אחיו, ויקלל אותו על האדמה. על כן נכתב על לוחות השמיים. שימו לב איך הם משלבים חוקים והלכות בתוך הסיפור, מה שאין בבראשית. בסיפורי בראשית אין הלכות ומצוות בדרך כלל, יש מעט מאוד. כאן יש, איפה שאפשר לשלב איזה הלכה או מצווה, מיד משלבים. על כן נכתב על לוחות השמיים, ארור המכה את רעהו בסתר,
ואמרו כל הרואים אמן. כלומר, תדעו לכם שמי שרוצח בסתר או בגלוי, השמיים רואים אותו, גם אם אתם חושבים שלא יראו אתכם. כן? על כן נכתב על לוחות השמיים, ארור המכה את רעהו בסתר, ואמרו כל הרואים אמן. ואיש אשר ראה ולא אמר, יהיה ארור כמוהו. כלומר, שיהיה סדר מבחינת רצח הוא רצח הוא רצח, מההתחלה. אין יוצא מן הכלל. אסור לאדם להכות את רעהו ולרצוח אותו ולחשוב שלא ידעו. יודעים. על כן, רגע, לא לעבור לספר שמות. על כן אנחנו מעידים בבואנו לפני אדוני אלוהינו. עכשיו המלאך מספר מה הם עושים. הם מסתובבים בארץ כעדים על כל מעשי האדם. על כן אנחנו, המלאכים, מעידים בבואנו לפני אדוני אלוהינו על כל החטאים אשר יעשו בשמיים ובארץ, ובאור ובחושך ובכל. קוראים לזה פיקוח חברתי. אל תחשבו שמאחורי הדלת אתם יכולים לעשות חטאים. אנחנו המלאכים רואים את הכל, מעידים ורושמים. יש פיקוח חברתי. תדעו לכם, כן? ויהיו אדם ואשתו מתאבלים על הבל 4 שבועי שנים, כלומר 28 שנים, וב4 לשבוע החמישי שמחו, וידע אדם שנית את אשתו, ותלד לו בן, ויקרא את שמו שת, כי אמר שת לנו אלוהים זרע בארץ, זרע אחר בארץ תחת הבל, כי הרגו קין. שימו לב כמה יפה התוספת הזאת, כן? היה זמן שהם התאבלו 4 שביעיות שנים, אבל הם קמו מהאבל והמשיכו את החיים. ואלוהים הוא זה ששת להם זרע אחר. זה לא מספיק שבני האדם רוצים להתרבות, אלוהים הוא זה שפותח רחמים ויוצר הולדה. וידע אדם שנית את אשתו, ותלד לו בן, ויקרא את שמו שת, כי אמר שת לנו אלוהים זרע בארץ, זרע אחר תחת הבל, כי הרגו קין. ובשבוע השישי הוליד את עזורה ביתו. זה ילדה שקוראים לה עזורה. ויקח קין את אחותו עוון לו לאישה, ותלד לו את חנוך. עכשיו, זה לא חנוך שלנו, זה חנוך של פרק ד'. אני רוצה שלא תהיה כאן טעות. בספר בראשית יש את השושלת של קין. זה שעם מי הוליד קין ילדים? עם אחותו עוון. אבל זה לא כתוב בספר בראשית. ספר בראשית פוסח על כל האימהות של 4 הדורות הראשונים, כי כולם היו נישואי עריות אסורים, אבל לא הייתה ברירה אחרת. לא היו נשים אחרות, היו רק אחיות. זה לקח הרבה זמן עד שאפשר היה ללדת מחוץ לאיסורי העריות. זה הסיבה שספר בראשית עובר בשתיקה גמורה על שמות האימהות. זה לא כי הוא מתעניין בגברים, לא. הוא לא רוצה לספר את הזוועה שכל המין האנושי התחיל מנישואי עריות. זה משהו עמוק מאוד בתשתית האנושית. עכשיו תדעו לכם משהו חשוב. לפי המחקר הסוציולוגי, האנתרופולוגי המשווה בכל החברות בעולם, יש תמיד 2 קבוצות מעל החוק. מלכים רשאים להתחתן עם אחיותיהם, ועבדים רשאים בכפייה להתחתן עם אחיותיהם. בכפייה, כלומר הבעלים של העבדים רשאים לזווג אחים ואחיות שיפים במיוחד או דומים במיוחד, כדי שיוולדו להם. התלמוד מספר לנו על דברים כאלה. והחקר העבדים מספר לנו, כלומר, 2 שנמצאים בשני הקצוות של החברה. אלה שהכי למטה, עבדים, משרתות ושפחות, נישאים זה לזה בעל כורחם. אחים ואחיות לא רוצים להינשא בדרך כלל, בדרך הטבע, אבל בעלי עבדים ואחיות היו רשאים לפי החוקים לזווג משרתים ומשרתות, עבדים ושפחות וכן הלאה. ומלכים, כל המלכים התלמיים התחתנו עם אחיותיהם, הרבה מאוד מהמלכים הרומאים התחתנו עם אחיותיהם, כל מלכי האינקה התחתנו עם אחיותיהם. כלומר, זה מלמד אותנו משהו עמוק על ראשית האדם. התרבות מתחילה בהתרחקות מהעריות. זה לא אומר שהתשוקה לא קיימת. זה אומר שהתרבות קובעת
שמישהו קרוב דם ראשוני שלך, אבא שלך, אמא שלך, אחיך, אחותך, בנך ובתך, לא יכול להיות בן זוג לזיווג. זה לא שאתה לא אוהב אותם או רוצה להזדווג איתם, אסור לך. איסורי העריות מפורטים בספר ויקרא, 39 איסורים. מתי קוראים אותם? ביום האחד שכל העדה בבית הכנסת, ביום הכיפורים. הקריאה בתורה ביום הכיפורים היא פרשת העריות בספר ויקרא. כי אלה החטאים שעושים מאחורי דלת סגורה, ואתה חושב, אבל אף אחד לא ידע, אף אחד לא יגיד, הנאנסת לא תאמר. כלומר, הזוועות האלה נמצאות למרבה הצער. לידיעתכם, כשליש מכל הדיווחים על מעשה אונס, זה אונס של עריות. בכל הוורסיות האפשריות, אבא ובת, אחות ואח, בן ואימו, כל מיני זוועות מכל הסוגים. התרבות אוסרת על זה, אבל היצר שולט לרעה בכל חוקי העריות. כלומר, תביאו בחשבון, לא סתם ספר היובלים מספר לנו שהאחיות הן אלה שהיו בנות הזוג בדורות הראשונים, אבל הרעיון הוא להתרחק מן העריות. בהתחלה לא הייתה ברירה. כלומר, ספר היובלים מספר לנו דברים מאוד מאוד מעניינים, ותזכרו מה שאמרתי, כל הקליאופטרות היו אחיות של נגיד הקליאופטרים, האחים שלהם, התלמים. מה? כן? הפרעונים, כן? כלומר, זה היה, לא, על הפרעונים לא בטוח כולם, על התלמים זה בטוח. כלומר, על הפרעונים אני לא יכולה להגיד שאני בקיאה ב... מה? לא משנה, השתמשו בפרעונים בתור שם כללי למלכי מצרים. בוודאי. לא, הם היו בטוחים שהם בני אלוהים, והם רשאים להתחתן רק עם בני אלוהים כמותם. אבל שוב, לצורך העניין, התירוץ איננו משנה. הידע האנתרופולוגי המשווה והקרימינולוגי אומר לנו שאלה שנמצאים בפסגת החברה מרשים לעצמם לעבור על חוקי העריות, ואלה שנמצאים בתחתית החברה מתירים לעבור על חוקי העריות. מי אצלנו התיר את זה? שבתאי צבי ויעקב פרנק, והתגאו בזה. אמרו, שבתאי צבי אמר, יומיים בשנה מותר לכם עם כל מי שאתם רוצים, כל שאר השנה אתם כפופים לחוקי העריות. שבתאי צבי ויעקב פרנק, כן? ויעקב פרנק אמר, כל פעם שאני אגיד לכם, אתם תשכבו עם מי שאני אגיד לכם, אסור לכם עם אשתכם או עם בעלכם. כלומר, כל הנישואים בטלים, כי אני לא יכול להינשא. לא משנה לצורך העניין, יש עוד הרבה על זה, כתבתי על זה בהרחבה, בספרי, גם בשני ספרים. גם בספר סבתא לא ידעה קרוא וכתוב, וגם בפירוט, בכרך השני של ישראל בעל שם טוב ובני דורו, שמספר על עולם העריות של השבתאות ושל הפרנקיזם. הנושא הזה הוא חלק מההיסטוריה, זה לא רק מיתוס, ובכלל תדעו שכל דבר שהמיתוס מספר עליו, מצוי בהחלט גם בחוויה האנושית. ישראל בעל שם טוב ובני דורו, שני כרכים, הכרך השני עוסק בעולם העריות השבתאי. אוקיי, אנחנו חוזרים לפסוק, איזה מספר הפסקנו? 9. ויקח קין את אחותו עוון לו לאישה, ותלד לו את חנוך, חנוך בן קין, בבקשה, לא חנוך בן ירד, זה חנוך בראשית פרק ד'. שושלת מאוד מעניינת בני קין. קין הוא הראשון שבנה עיר, איך הוא קרא לעיר? חנוך. קין הוא אבי הארכיטקטים. כל מי שכאן שייך לעולם הארכיטקטורה, קין הוא אבי הארכיטקטים, הוא בונה העיר הראשונה, הוא מתכנן העיר הראשונה, כי הוא ידע שברגע שהוא הפך לחוטא ומקולל, הוא מוכרח ברגע שהוא רוצה להוליד ילד ולהקים משפחה, הוא צריך לבנות בית, הוא צריך גדר, הוא צריך דלת, הוא צריך חצר. הוא הבין שצריך לבנות מחסה לתינוק הנולד, לאמו ההרה היולדת. קין הוא בונה העיר הראשונה. ובניו הם ראשוני נושאי כינור ועוגב, ראשוני החורשים במחרשה, ראשוני ההורגים בהריגה בדברים האלה. שושלת קין המפורטת בבראשית פרק ד' היא השושלת של כל תבונת הכפיים והכישרון המוחשי במין האנושי.
לעומת זאת, שושלת חנוך בן ירד היא השושלת של כל אלה שעוסקים בדברים מופשטים, בנבואה, בחשבון, בפילוסופיה, בהגות, בספרות, בחלומות, כל אלה שעוסקים במופשט, בעוד שכל אלה שעוסקים במוחש הם בני קין, לפי ההיסטוריוגרפיה הכהנית. מכל מקום, אנחנו בפסוק 10. מה יהיה? ואדם ידע את חווה אשתו, ותלד עוד 9 בנים. ובשבוע החמישי ליובל החמישי, לקח שת את עזורה לאחותו, לא לאישה, וב4 ילדה לו את אנוש. זה הראשון לקרוא בשם אלוהים על הארץ. כמה זה יפה, נכון? אנוש, האדם שקוראים לו אנוש, אנחנו כולנו נקראים על שמו, המין האנושי, כי הוא הראשון שקרא בשם אלוהים על הארץ. הוא הראשון שהכיר בעובדה שיש משהו מעבר לנראה. יש משהו שנמצא בתחום הנצחי. וביובל השביעי, בשבוע השלישי, לא, דילגתי. וביובל השביעי, בשבוע השלישי, לקח אנוש את אחותו נועם לו לאישה, ותלד לו בן בשנה השלישית לשבוע החמישי. ויקרא שמו קינן, ובקץ היובל השביעי, ובקץ היובל השמיני, לקח לו קינן אישה, את אחותו מהוללת לאישה. אתם רואים כל הדורות האלה עם אחותם. ותלד לו בן ביובל התשיעי, בשבוע הראשון, ב3 לשבוע, ויקרא שמו מהלל אל. ובשבוע השני ליובל העשירי, לקח לו מהלל אל אישה, את דינה בת ברכיאל, בת אחי אביו לו לאישה. הדור הראשון שלא התחתן עם אחותו, זה בת אחי אביו, אוקיי? כשנולד, נורא מסובך העניין הזה, אבל שושלת התפלגות המשפחות היא מתחילה רק מכאן. כלומר, עד כאן כולם התחתנו עם אחותם. ובשבוע השני ליובל העשירי, לקח לו מהלל או מהלל אל לאישה, את דינה בת ברכיאל. דינה זה השם הראשון, כן, השני אחרי עזורה. את דינה בת ברכיאל או ברוך אל, אחי אביו לו לאישה, ותלד לו בן בשבוע השלישי בשנה השישית, ויקרא שמו ירד, כי בימיו ירדו מלאכי אלוהים, אשר נקראו עירים לארץ, ללמד את בני האדם לעשות משפט וצדק. למה קראו להם עירים? כי הם קשורים לחטא העריות הנורא, שמתחיל את סיפור המבול. בספר בראשית, פרק ו' כתוב, ויראו בני אלוהים את בנות האדם כי טובות המה, ויקחו להם מכל אשר בחרו. את הנשואות, את האלמנות, את הילדות, כלומר הייתה שם השתוללות פשע של עריות שאין כמוה, וזה מה שהביא בסופו של דבר להחלטה למחות את כל הדורות האלה במבול. אבל זה כרגע, בזה אנחנו לא עוסקים, אנחנו עוסקים עדיין כאן. וביובל ה11 לקח לו ירד אישה, ושמה ברכה בת רצוי אל, בת אחי אביו לו לאישה. בשבוע הרביעי ליובל הזה, ותלד לו בן בשבוע החמישי ליובל בשנה הרביעית, ויקרא שמו חנוך. חנוך הוא הדור הראשון, השביעי בדורות האדם, שהתרחק מחטאי העריות. עד אליו כל אחד היה חלק של ילד עריות. חנוך בן ירד, השביעי בדורות האדם, זה שהראשון קשור בשבועה ובברית, בספר ומספר, הראשון שנולד לא מנישואי עריות, אלא התרחק מהעריות במשך 7 דורות. עכשיו, אומר המלאך למשה, זה ראשון מבני האדם, אשר נולדו בארץ, אשר למד ספר ומוסר, חוכמה. בנוסח אחר, כתיבה, הוראה וחוכמה. ואשר כתב בספר את אותות השמיים כסדר חודשיהם,
למען ידעו בני האדם את תקופות השנים כסדרן לכל חודשיהם. שימו לב מה הדבר הראשון שהוא עושה. הוא קודם כל למד ספר, הוא למד לקרוא, ולמד מוסר וחוכמה. הוא לא סתם למד לקרוא, הוא למד לקרוא ולהבין ולדעת כל הדברים הנפלאים שאנשים מוכירים מאז ועד היום. אנחנו כולנו מכירים תבונה, חוכמה, דעת, חוכמה. חב"ד זה חוכמה, בינה ודעת, כן? אנחנו מכירים תבונה וחוכמה ועצה וכל המילים ששייכות לדעת וידע, אבל אלה כולם מושגים מופשטים, אוקיי? חנוך הוא אבי המסורת המופשטת. זה הראשון מבני האדם אשר נולדו בארץ, אשר למד ספר במוסר חוכמה או כתיבה, הוראה וחוכמה, ואשר כתב, שימו לב, מה עושה האדם הראשון שלמד לקרוא? הוא כותב. המסורת הכתובה המקודשת מתחילה עם חנוך בן ירד, ואת זה אומר מלאך הפנים למשה על הר סיני, שהוא הכותב הראשון בספר שמות. הכותב הראשון במסורת בראשית לפי ספר היובלים הוא חנוך בן ירד, שנלקח לשמיים לפי בראשית, ולפי המלאכים למד לקרוא ולכתוב, ונחל חוכמה ודעת, ספר מוסר וחוכמה. הוא הראשון אשר כתב בספר. מה הדבר הראשון שהוא כתב בספר? אנחנו היינו קוראים לזה אסטרונומיה. הוא כתב את אותות השמיים. אותות השמיים, תרימו את הראש, שאו למרום עיניכם וראו מי ברא אלה. הקוטב הצפוני, הקוטב הדרומי, המזרח, המערב, ימי השוויון, כל אלה קוראים להם אותות. כל מה שקורה בשמיים, ולנו אין שום שליטה עליו. זה נצחי. איזה מזל שאין לנו שליטה על הזריחה והשקיעה, תארו לכם. הג'ינג'י היה שוכח את המפתח, הוא היה סוגר את הכוכבים. כן? ברוך השם, כל מה שחשוב, אין לנו שליטה עליו. זה הנצחי, המחזורי, המקודש, זה שאי אפשר להתפשר עליו. הדבר הראשון שהוא למד זה לכתוב את אותות השמיים, כלומר להבין את המחזור הגדול, להבין את הקוסמוס. אשר כתב בספר את אותות השמיים כסדר חודשיהם. תארו לכם רגע, תתחילו מגלגל המזלות, העגול הגדול שנמצא בטבריה או בציפורי, תחשבו עליו כשעון גדול 12, 6, 9, 3, ותחשבו שאתם מעלים אותו לשמיים, והשמיים מחולקים ל-12 שערים. השמש נכנסת ויוצאת, ככה חנוך מסביר לנו את 12 שערי השמיים, השמש נכנסת ויוצאת כל שער מדי 30 יום. היא נכנסת לשער הראשון שמתחיל בחודש ניסן, ואחרי 30 יום היא נכנסת לשער השני שמתחיל בחודש אייר, ואחרי 30 יום היא נכנסת לחודש השלישי, סיוון, ואז יש יום פגוע. היום, כל אחד מהחודשים האלה זה 30 יום. ניסן זה 30 יום, אייר זה 30 יום, סיוון זה 30 יום, ואז יש יום מוסף. ליום המוסף הזה נקרא 31 לשלישי, לשישי, לתשיעי ול-12, יום פגוע, שבו העונות פוגעות זו בזו. תחשבו כאילו העונה הולכת ככה ככה, פוגעת בעונה הזאת, ואז מתחילה העונה הזאת עד שהיא פוגעת בעונה הבאה. כן? מכל מקום, זה הדבר הראשון שהוא כותב. הוא כותב או מסרטט את תמונת השמיים. צפון, דרום, מזרח, מערב, 4 עונות השנה, 12 חודשים, 12 שערים. רגע. כן, אני לא רואה את המספרים. ראשון הוא אשר כתב תעודה. תעודה זה עדות. כן, ראשון הוא אשר כתב תעודה, ויעד בבני האדם לקיצי עולמים. קיצי עולמים זה כל המחזורים האינסופיים. כל כמה ימים נגמר חודש, כל כמה זמן עולה ירח, כל כמה זמן מתחלפת עונה, כל כמה שנים זה שמיטה, כל כמה שנים זה יובל. כל אלה כולם מספרים. זה לא מה אתה רואה בעין, זה מספרים, מספרים, מספרים. כמה אנחנו עם הזמן? אוי, רע מאוד. אוקיי. ראשון הוא אשר כתב תעודה, ויעד בבני האדם לקיצי עולמים, ושבועי היובלים ספר. אתם רואים, הוא סופר 49 שנים. הוא סופר שמיטות של 7.
וימות השנה הודיע, וחודשים סידר, ושבתות השנים אמר כאשר לימדנוהו. כל הידע האסטרונומי, גיאוגרפי, חודשי, שני, שמיתותי, יובלי, כל זה חנוך למד מהמלאכים והביא לבני האדם. ואשר היה, עכשיו, אחרי שהוא למד את כל הדברים המופלאים האלה בשמיים, אני קוראת עכשיו במהירות את מה עוד הוא למד. מה עוד היה? ואשר היה ואשר נהיה ראה בחלומו. אשר יהיה על כל בני האדם לדורותם. הוא היה חכם מרחיק ראות. אתם יודעים, צופה כמו הר הצופים, זה לצפות לעתיד, לראות לרחוק, לדעת מה יהיה. ואשר היה ואשר נהיה ראה בחלומו. אשר יהיה על בני האדם לדורותם עד מועד יום הדין. ראה והבין הכל, ויכתוב, אני מדגישה, ויכתוב, כל ידע שהוא למד מהמלאכים הוא כותב, ויכתוב לו לעדות, וישם אותה על הארץ על כל בני האדם לדורותם. הוא לא כותב עבור עצמו, הוא כותב עבור בני האדם. וביובל השנים 10, וביובל השנים 10? או 10, בשבוע השביעי בו, לקח לו אישה ושמה עדני בת דניאל, בת אחי אביו לו לאישה, ובשנה השישית לשבוע הזה ילדה לו בן, ויקרא שמו מתושלח, ויהי עוד עם מלאכי אלוהים 6 יובלי שנים, 6 כפול 49, זה 294, לקחו אותו לשמיים בגיל 70. הוא היה עם המלאכים 294 שנים. כמה זה סך הכל? 364, מספר ימות השנה. ויראו לו, ויהי מלאכי אלוהים 6 יובלי שנים, ויראו לו כל אשר על הארץ בשמיים ובשמיים, ממשלת השמש, רק את ממשלת השמש הם הראו לו, לא את הירח. כי הלוח שהם לימדו אותו זה לוח שמשי שמבוסס כולו על מספרים. בשמש אין שינוי, היא זורחת יום יום, כל שנה, בכל שנה שמיטה יובל לנצח. הם מתעניינים רק בנצחי, רק במחזורי, רק במספרי, רק במה שכתוב. החולף איננו מעניין, מעניין אותם הנצחי. ויכתוב הכל, ויעד בעירים אשר חטאו עם בנות האדם, אלה שסיפרתי לכם קודם מבראשית פרק פרק ו', ויעד בעירים אשר חטאו עם בנות האדם, כי החלו מתערבים ומתאמים עם בנות האדם, ויעד חנוך על כולם עירים מלשון עריות, וילקח מתוך בני האדם, ונבא אותו אל גן עדן לגדולה ולכבוד. והנה הוא שם כותב דין ומשפט לעולם על כל פשעי האדם. עדות, טסטימוני, עדה ששומרת ומקבלת את העדות, מועד, אוהל מועד, זה הכל אותו דבר. זה הברית שבין המקודש, הכתוב, הזכור, הפולחני, הזמן המקודש, המקום המקודש, הזיכרון המקודש, הפולחן המקודש, ועוד משפט אחד. ומפניו, בגללו, ומפניו לא באו מי המבול על כל ארץ עדן, כי שם ניתן הוא לאות, למען יעיד על כל בני האדם, לספר כל מעשי הדורות עד את יום המשפט. והוא הקטיר קטורת ערב הראשונה, אשר תרצה לפני אלוהים בהר הקטורת. תזכרו הפולחן המקודש. כי 3 מקומות לאלוהים על הארץ, גן עדן בהר המזרח, אשר הנחה בו, גן עדן בהר המזרח, וההר אשר אתה משה בו, הר סיני, וההר אשר הנחה בו היום, הר סיני, והר ציון יתקדש בעתיד בבריאה חדשה לקידוש הארץ. ככה הם חושבים, שהר ציון המחולל דהיום של המקדש, יתקדש בבריאה חדשה,
על כן תתקדש הארץ מכל חטאיה ומטומאותיה לדורות עולם. אוקיי, עד כאן להיום. אני חושבת שהבנתם איזה קסם יש בספר היובלים, איזה יופי הוא הרבה יותר מעניין. הוא מספר לנו זיכרון חלופי לעומת הזיכרון הידוע. את הזיכרון הידוע כולנו מכירים, את השלד של ספר בראשית. גם אם אנחנו לא מתעמקים בכל מילה, וספר בראשית מרתק על כל מילה שבו, אבל ספר היובלים מעניין מאוד, כי הוא מגלה לנו זיכרונות חלופיים עתיקים, מקודשים, בעלי אופי כהני מלאכי מובהק. תזכרו, איפה שיש מלאכים יש כהנים, איפה שיש כהנים יש מלאכים, כי כמו שאומר הנביא מלאכי, כי שפתי כהן ישמרו דעת, כי מלאך אדוני צבאות הוא. ואני אחזור כל הזמן, הכהנים והמלאכים מתעניינים בנצחי, בכתוב, בנלמד מאלוהים ומהמלאכים, ונכתב על ידי כהנים ולוויים. מבחינתם רק זו האמת. כל דבר אחר שלא נלמד מאלוהים או מהמלאכים, בהשראה אלוהית או נבואית, ונכתב בידי נביאים, כהנים ומלאכים, אין לו שום תוקף. עכשיו תבינו שכל הידע של הפרושים מבחינתם הוא איקס. מה עשו הפרושים? סיפרו את סיפור 4 שנכנסו לפרדס, וסיפרו איך חנוך בן ירד שיושב בגן עדן, מהרגע שסיפרתי לכם, איך חילקו אותו 60 פולסא דנורא. חברים הם לא היו. גיבור הסדר הכהני חטף 60 מלכות של אש, כש4 חכמים נכנסו לגן עדן. רבי עקיבא, רבי שמעון בן זומא, שמעון בן עזאי, ואלישע אחר. אלישע נכנס לגן עדן ואמר, מה, 2 רשויות המה? הוא ראה את חנוך יושב וכותב, וראה את אלוהים על כיסא הכבוד. הוא אמר, מה, 2 רשויות המה? התשובה היא לא, חס ושלום. חנוך הוא אדם שהפך למלאך, הוא בשום אופן לא בורא. חנוך הוא אדם שהפך למלאך, אבל הוא יושב וכותב ומעיד כמו שהם כותבים. ספר היובלים נכתב 100 שנים לפני סיפור 4 שנכנסו לפרדס. אבל חכמים, נושאי מסורת הפרושים התנאים, רצו להגיד, נגמר הסדר של הכהנים, אין יותר. הרבצנו 60 פולסא דנורא לגיבור הסדר הכהני, ואתם זוכרים יפה מתי חזר הביטוי פולסא דנורא לחיינו, כשרצו לחסל גיבור של סדר אחד על חשבון הקמה של סדר אחר. תודה רבה.